צבעים של חורף, כתבה ריקי זקן. יש צבעים המזכירים לי חורף. לבן מזכיר לי חורף, כי השלג הוא לבן, ואפשר עם מגלשיים לגלוש איתו עד מחרתיים. אפור מזכיר לי חורף, כי ענן הופך אפור, ורואים בשמיים את הכפור. כתום וצהוב רואים בחורף לרוב, הפרדס שמח ופרי אדר צומח. תפוז, לימון וקלמנטינה נכניס לביתנו פנימה. ומן העץ נושרים עלים רכים, הם כבר לא ירוקים, לא עוד חזקים. עלי שלכת בצבע חום, כתום וצהוב, עפים בקלילות בקצה הרחוב. יש צבעים המזכירים לי את החורף הטוב. דוב קוטב, כתבה ריקי זקן. בקוטב הצפוני סוערות הרוחות, הטמפרטורות נמוכות, והקור חודר לעצמות. קרן שמש נדירה, בשוררת הכרה, החורף ארוך, הקיץ קצר. דוב קוטב שם גר, לא אף פעם, לא קר, הוא דוב גדול, הוא רציני, אגר בקוטב הצפוני. דוב חזק עם שרירים, לבן כשלג בין הערים, ואוהבו את הכפור ואת מזג האוויר האפור, מתחבר יותר לחושך מאשר לאור. במי קרח מתקלח דוב קוטב שמח. היה טוב, לו בחורף הייתי דוב, אגר פה קרוב, מתקרבל בפרווה לבנה, ולא מרגיש את הקור. ואכנס לי לתרדמת, בתוך איגלו עגול, עד שהשמש תשוב, ותצבע בצהוב את הכל. אבל הוא דוב גדול, הוא רציני,
אגר בכותל הצפוני. ציפור חורף מאת ריקי זקן. ציפור של חורף הגיעה לביתי, היא לא טעתה בדרך, היא הגיעה במיוחד בשבילי. היא באה עם שיר להזכיר שהעולם שמח, וכלום בחוץ לא בורח. השמש היקרה תפזר את הקרה, השביל יחכה לצעדיך, הפרח יחכה שתקרב אותו לקצה הפך, ואתה עוד תפיץ את הריח שלך. תצליח להתעורר, כי האור מסנבר, ואם עכשיו סוער, יגיע אחר כך רגע אחר. זו ציפור חורף, הגיעה אליי, מתוך הרפל, היא לא טעתה, זה אני שלא ראיתי אותה, אבל היא הגיעה צלולה, לא, היא לא התבלבלה, היא הגיעה אליי. נקשה במקורה, על חלוני השקוף, וביקשה להישאר, בזמן שאני ביקשתי לעוף. היא באה עם שיר, להזכיר, שהעולם שמח, וכלום בחוץ לא בורח. ואם גם אצלכם, היום מעט קודר, הציצו בחלון. אולי ציפור החורף שלכם תגיע לבקר, והיא תשיר לכם שיר אחר. ציפור חורף באה בטובה לשיר שיר של אהבה. משקפיים ורודים מאת ריקי זקן. יש לי משקפיים ורודים שתמיד אותי מעודדים. עם קר ואפור ומתחבט לה הציפור, לוקחת את הפזמון, אימה למסתור. ארכיב משקפיים ורודים, שתמיד אותי
מעודדים, והנה, כולם רוקדים. אפילו אם בחלון תלויה תמונה של חורף וגשם מטפטף, בשבילי הגשם מטופף, ולהקשיב לו זה כיף. אם אני לבד ובחוץ יורד ברד, מנסה להבעיל במזג אוויר סגריר ורעש לא סביר. ארכיב משקפיים ורודים שתמיד אותי מעודדים, והנה הברד רק שר לי שיר, והברד לאט מפשיר, הרעש הוא בחוץ ולא בפנים מזכיר. עם משקפיים ורודים שתמיד אותי מעודדים, אראה כל פרח מתחדש, גם אם בהתחלה מעט חושש. אפילו אם פרח נראה מחופף או עייף, יש סביבו פרפר מעופף, ולהביט בו זה כיף. יש לי משקפיים ורודים שתמיד אותי מעודדים. יש לי בחירה לראות כל צורה מזווית כזו או אחרת, ולזכור שתמיד השמש חוזרת. לחמם את הקור, לחדש פזמון לציפור, לשיר עם הברד המפשיר, לעוף כמו פרפר, לשמח פרח עייף, ועם הגשם לתופף, זה כל הכיף. יופי של גשם, כתבה ריקי זקן. יופי של גשם מטפטף בחוצות, טיפות טיפות את הכביש חוצות, גם את השדות. טיפות טיפות מרטיבות ראשו של עץ קרח, איזה יופי של גשם, הריחו את הריח. אדמה רטובה ושלוליות, שובל ניחוח על השביל, וחולף איש עם מעיל. Thank you.
טיפות טיפות, מדריית פותחות, צבעוניות, מסתובבות, עם טיפות, משתובבות. טיפות טיפות על מטריה, טיפות טיפות על פטריה. בין הטיפות צומחות פטריות באדמה לחה, יופי של גשם על ראשן החלק. מתגלש לו גשם מענן, יופי של גשם יורד על כל גן. טיפות משמחות אותי, אותך ואותך, יש בחוץ גשם של שמחה. הגשם צוחק, כתבה ריקי זקן. אפילו אם ענן נשבר, הוא נשאר מאושר. הגשם צוחק, הוא שמח, לא בוכה. מפריח את השממה, משמח כל נשמה. אפילו אם ענן נשבר ויש ברק ורם, הענן לא עצוב אף פעם. הגשם מגיע דק ועליב, משמח ומתיז. ולפעמים אני מעז לצאת עם מטריה ומגפיים לדלג בין שלוליות המים. לפעמים אני מעז לשאול את הענן איך הוא נשאר מאושר אפילו שהוא נשבר. ואז הוא עונה, הגשם צוחק. וכשאנו מחייכים, אנו שוכחים. מחייכים ושמחים. לענות מהחורף, כתבה ריקי זקן. לומדים לענות מהחורף למרות שהוא קר. לומדים לאהוב את הרוח עד כמה שאפשר. יש רוח עליזה, מותניים מזיזה, שרה, שורקת לך, יש רוח, שמחה.
בחורף, באה רוח פרצים, נושבת למטה, מצמרות, העצים. מצמררת וקרירה, הרוח יודעת לעורר שערה. יש רוח שקטה, יש רוח ערה. לומדים לענות מהחורף, למרות שהוא קר. לומדים לאהוב את הרוח, עד כמה שאפשר. יש לי שמש בלב, סיפור קצר לחורף קר, כתבה ריקי זקן. כשבאים עננים אפורים, אני נזהרת לא להמריא איתם, כי אפשר לעוף רחוק מדי, וזה מפחיד. כשבאים רעמים וברקים, אני לומדת איך רק לשתוק ולהתבונן, כי רעמים וברקים זה דבר מעניין. כשיש ימים סוערים כאלו, אני לומדת להסתגר ולאהוב את הבית שלי קצת יותר. אני יודעת שאחר כך צריך להברר. בימים של חורף, כולם מחכים לשמש שתחזור ותשיב את החמימות ואת האור. אבל לי יש שמש בלב, גדולה ומחממת ומשכיחה עם כואב. יש לי שמש בלב שזורחת, ומכל השאר אני שכחת. פתאום נעלמים העננים האפורים, ורעמים וברקים משתתקים, ושערות הופכות לזרות. כי יש לי בלב מין שמש שכזאת. יגיע הקיץ, כתבה ריקי זקן. יגיע קיץ יפה ושובב, ונצא לטייל בין שביליו. תצחק לנו שמש, תאיר את הדרך בה אנו לעתים חולמים, ונביט איך צמח לו העץ, איך גבה לו בחורף, וכמה חיות הסתתרו לו בעורף. נגלה חייכנים אשר בחורף חשבנו לפחדנים. יחייכו ניצנים והעץ יפרח מאושר, כך בקיץ בכל בוקר. יגיע קיץ רך
ומכשיר, ויצא לו זמיר. ינעים את הדרך בשיר וברכה, ונלמד להנות גם אם הדרך ארוכה. יגיע קיץ, יצלצל בפעמון, ונשיר לו עוד פזמון. תודה, תודה רבה.